אני דני פוגלר וזאת אחותי יעל פוגלר. אנחנו בעלי עסק למכונות תפירה, נקרא פוגלר מרכז מכונות תפירה. העסק שלנו בקינג ג'ורג' 6 בתל אביב. עסק ותיק מאוד לממכר מכונות תפירה, החלפה, תיקון, כל מה שקשור במכונות תפירה. אנחנו בעסק הזה דור שלישי. העסק נוסד ב-1939. התחיל כעסק קטן למכונות תפירה, שהיווה מכונות תפירה ביתיות מהונגריה של חברת צ'פל. היינו יבואנים הראשונים של חברת צ'פל לארץ. במשך השנים אבי הצטרף לעסק. 1980 אני הצטרפתי לעסק, אחרי שסיימתי לימודי מייסטר בגרמניה באוניברסיטה המקצועית. שמי יעל פוגלר תלמי, ואני נמצאת בחנות משנת 1989. החנות שלנו היא חנות מקצועית למכונות תפירה. המקצוענות שלנו מתאפיינת לא רק בעזרה בבחירת המכונה, העבודה האמיתית שלנו מתחילה אחר כך. ללמד להשתמש במכונת תפירה זה לא לשים חשמל ובזה נגמר התפקיד שלנו. אנחנו מתחייבים, כל לקוח שנכנס, גם אם הוא לא יודע כלום בתפירה, יוצא מכאן שהוא יודע את הפעולות הראשוניות כדי להסתדר ביצירת בגד או כל מה שהוא בוחר לעשות. הגיע הביתה, יושב מול המכונה ואומר, אבוי, אין לי מושג מה עושים עם הדבר הזה. הטלפון אצלנו פתוח, בכל שעות העבודה אפשר להתקשר כמה פעמים שרוצים, אנחנו תמיד אדיבים, לא רק לפני שקונים, אלא גם אחרי שקונים. בפוגלר מכונות תפירה אנחנו מוכרים מכונות חדשות, אנחנו מוכרים מכונות תפירה יד שנייה, אנחנו מחליפים מכונות ישנות בחדשות, אנחנו מומחים בתיקון כל סוגי מכונות התפירה, יש לנו מלאי חלקי חילוף מקוריים לכל מכונות התפירה, יש לנו מחלקה של סדקית, מספריים, חוטים, כל מה שתופרת צריכה לעבודת התפירה, סרגלי תדמיתנות. ההתמחות שלנו זה לתת את השירות טוב אחרי הקנייה ולא רק לפני הקנייה.